גברת זמר, הגברת ששרה לפרות שלה. כתבה ויקי זקן. גברת זמר, זהו שמה של הגברת שאוהבת פרות יותר מכל דבר. גברת זמר, כך קראו לה, לגברת המזמרת שירים לפרות שלה. לשוק היא נכנסת וכולם כבר מכירים, זוהי הגברת אשר על הפרות שירים. ומחכים כולם, קהל גדול, וגברת זמר פוצחת במחול. ומחול קניות לה גדול. גברת זמר מתחילה, פרות בסל היא ממלאה, שרה להם, שרה לה. לה לה לה, פרות טובים, מתוקים וחשובים. לה לה לה, כל פרי נפלא. לה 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 לו, לי ולה. גברת זמר שרה לפרות שלה. ומביטים בה מכל עבר, היי הביטו, זוהי גברת זמר. צוחקת בננה ומבריק האגס, מתוק העננה ליד עיניו ותפוח זהב. לה לה לה, כל פרי נפלא. לא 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 לא, לי ולה. גברת זמר שרה לפרות שלה.